יש מושג כזה שהוא קשור במיוחד לשנה. שנת השמיטה, שמיטת כספים. מה הרעיון של שמיטת כספים? שהיה בן אדם שלווית ממנו, מגיע שנת השמיטה, עברו 7 שנים, אז התורה אומרת, אחרי 7 שנים, גמרנו. שבוע. עכשיו, זה, התורה עושה כאילו שזה, הוא צריך להגיד משמט אני, התורה מצווה אותך לוותר על החוב. זה ציווי מהתורה, זה גזרה של התורה. ההלכה הזאת היא דומה, להבדיל בין קודש לחול, לחוק, שאומר לא פעם ב7 שנים, אלא פעם ב5 שנים. 5 שנים היה לך חוב אצל מישהו ולא טבעת אותו, אז אחרי 5 שנים יש איפוס, התאפס הכל, לא חייבים. מה ההבדל בין השמיטה לבין החוק התיישנות שקיים בחוק הכללי? ששמיטה זה גזרת הכתוב, ושמיטה זה לא שהשמיטה אומרת אם עברו 7 שנים אז בטח מחלת. לא, ב7 שנים מצווה אותך התורה למחול. ואילו חוק ההתיישנות מה אומר? שאם עברו 5 שנים, אם עברו 5 שנים ואתה לא גבית את הכסף שלך, אז החוק אומר שזה כלום. החוק אפילו לא שואל אותך מחלת, לא מחלת. זה לא שהחוק אומר לך תמחול, מצווה אותך למחול. לא, אני קובע שזה מחול. נמצא ששמיטה והתיישנות זה 2 דברים. לא אותו דבר. אבל בכל זאת, כששואלים אותנו בהלכה האם קיים חוק כזה, בשולחן ערוך כתוב במפורש בחושן משפט בסימן צדיק ח' שאין כזה חוק התיישנות. אם בן אדם לא טבע את החוב שלו אפילו הרבה זמן, הוא יכול לקום ולהגיד אני דורש את החוב שלי גם אחרי 20 ו-30 ו-40 שנה. הנושא כלי השולחן ערוך הם רק מהירים שאם הרבה זמן הוא לא מחל, יש מקום לחשוש אולי הוא מחל. אם הרבה זמן הוא לא טבע אז אולי הוא מחל, אז שואלים אותו כאילו למה לא טבעת עד עכשיו, מנסים לשמוע איזה הסבר הוא ייתן לעניין. אבל אם אתם שואלים האם באמת יש חוק התיישנות בתורה, לא, אתה יכול לתבוע לאוי לא מבועד את מה שחייבים לך. עוד רגע אני אגיע למנהג הסוחרים. אבל יש לנו כן מקרה ספציפי שבו כן יש התיישנות, כאילו ממש, וזה בדין בר מצרה. מה זה דין בר מצרה? אם למשל אני גר עם קיר שחוצץ אליך ואתה מוכר את הדירה שלך, אז אני, יש לי זכות קדימה לקנות, כי אני גר לידך, צמוד אליך, אני רוצה להרחיב את הבית שלי אליך. אבל בבר מצרה יש דין מיוחד. מה קורה כשאני לא שאלתי אותך אם אתה רוצה לקנות, ומכרתי למישהו אחר, ואתה לא מחית, ועבר זמן, יש דיון כמה זמן צריך לעבור, אבל עבר זמן ולא טבעת, אז אנחנו אומרים שמחלת. אז הנה, יש התיישנות ביכולת שלך התביעה, ואנחנו צריכים לזכור, בר מצווה זה דין מיוחד של התורה, שהתורה מצווה אותך ועשית הישר והטוב, שתמכור לבן אדם שנמצא לידך. אז התורה שאמרה לך שאתה צריך למכור לבן אדם שנמצא לידך, היא התורה שאמרה לך שכאשר עבר זמן ולא טבעת, אתה לא יכול לתבוע שוב. אבל יש עוד התיישנות. אדם קנה מוצר, ובמוצר הזה היה מום. כמה זמן הוא יכול להגיד, אוי, יש מום? בימים ההם, הכסף לא היה כסף הסכמי, אז כל מטבע הייתה שווה, כסף, זהב, נחושת. בן אדם קיבל מטבע, או היום זה קיבל שטר, וזה שטר מזויף. זה $100 מזויף, נגיד. איך? הוא רוצה עכשיו לבוא אליך להגיד, זה השטר, תחזיר לי, זה המוצר, תחזיר. כמה זמן אתה צריך לקבל ממנו את זה חזרה? אומרת ההלכה, עד זמן שהיה יכול להראות את זה לשולחני, את המטבע הזאת, ולבדוק האם המטבע הזאת היא תקינה או לא תקינה, אבל אחרי שעבר הזמן הזה, כבר אי אפשר. אז האם בזה יש חוק התיישנות? לא.
זה לא חוק התיישנות. האדם קונה מקח, האדם קונה, המוכר עצוב בדרך כלל, הקונה שמח. בדרך כלל יש קונה שמנסה להפיל מישהו, המוכר שמנסה להפיל מישהו בפח, אז יכול להיות שהוא שמח. אבל זה בדרך כלל לא ככה. זה לא ככה בדרך כלל. אז כיוון שכך בענייני מקח וממכר, אנחנו אומרים שיש גדר כזה של חוק התיישנות, אבל זה לא באמת חוק התיישנות. כי אנחנו אומרים שכנראה הלוקח כבר מחל, הוא ראה את המום, אבל הוא מחל כי הוא רצה את המקח. אז זה לא נקרא שבאמת הוא מחל, זה לא אמת. אדם פדה מישהו מהשבי, הוא יכול לדרוש אחר כך כסף? כן. אבל אם, לא פדיתי אותך בחינם, פדיתי שתחזיר לי אחר את הכסף. אבל אם עובר זמן, לא. מה אני יכול להגיד שם? לא, אתה עשית מצווה, רצית לפדות אותו, זה מצווה. אותו דבר אם הקהל פרה חוב של אדם פרטי, שילמו לו חשמל, שילמו לו זה, שילמו לו זה, אחר כך הם יכולים לבוא בטענה ולהגיד תשלם לנו חזרה, אבל אם עבר זמן והם לא טבעו, אומרים כנראה הם עשו מצווה, כי זה הקהל, זה דין מיוחד של קהל, זה דין מיוחד. אז עד כאן הראיתי שיש בהלכה כמה וכמה דוגמאות לחוק התיישנות בדומה לעניין. עכשיו אנחנו מגיעים לעניין שהוא, כמו שאומרים, עניין שהוא המנהג פה במדינה, זה שכשעובר זמן ואתה לא טבעת, אז הפסד, אי אפשר לטבוע יותר. השאלה האם אני יכול לבוא ולהגיד את המושג שנקרא מנהג המדינה, מנהג, אז אם כולם ככה, אז זה הפך להיות מנהג? אחד הרבנים הראשיים, אני חושב שזה היה הרב הראשון הספרדי, הרב עוזיאל, הוא טען שמה פתאום? מה אני אגיד מנהג? מנהג של גזל? מנהג של גניבה? אין דבר כזה. אבל זה לא כל כך פשוט להגיד את הסברה של הרב עוזיאל. כי אם זה מנהג, מה עומד מאחורי מנהג? שאני ירדתי לשוק על דעת המנהג הזה. ירדתי לשוק שאם אני לא אתבע אותך כשיהיה לי איזושהי תביעה, אם אני לא אתבע אותך במשך 5 שנים, אז איך אומרים, זה יהיה לא תקין? אז אני ירדתי לשוק על דעת זה. אז אתה יכול, אז אני יכול באמת, אז באמת תהיה התיישנות, כי אני קיבלתי על עצמי את המנהג. אז אני רוצה להגיד מסקנה למעשה. ישנם דברים היום שמעביד משלם לעובד, ואלו הם דברים שאנחנו עושים אותם רק בגלל מנהג המדינה. כמו למשל פיצויים. זה נכון שבפרשת משפטים כתוב שכשמשחררים עבד אז נותנים לו פיצויים, אבל זה לא חובה לכל עובד ומעביד. הספר החינוך כותב שזה רק ראוי, זה לא חובה. אנחנו למדנו מהמוסר של התורה שאומרת שאפילו לעבד ייתן פיצויים, שיש חשיבות לתת פיצויים. אבל זה שהיום אנשים נותנים פיצויים לעובד, או שנותנים דמי הבראה ועוד כל הפנסיה וכל הדברים האחרים, את זה שנותנים את זה היום, זה לא בגלל שהתורה מצווה אותנו לתת בפרשת משפטים, אלא בגלל שזה הפך להיות מנהג המדינה. אבל מי כמוכם יודע שלא כל המוסדות קיבלו על עצמם את מנהג המדינה בכל דבר. ישנם מוסדות שהמשכורת היא שונה ממה שקובע החוק, הם עושים תנאים ביניהם לא חוקיים, ישנם מוסדות שמסכמים לא יהיה לך פיצויים, תחתום שאתה לא מקבל, תחתום שאתה לא מקבל דמי פנסיה, ויש צד חזק להגיד שהתנאים שהם עושים, זה מחלוקת אחרונים, אבל יש צד חזק להגיד שההסכמים שהם עושים זה הסכמים. תאר לעצמך שהיה לך עובד, ואתה לא מהאנשים האלה שאומר, מחתים אנשים לא לקבל פנסיה, אתה כן, אתה כן תיתן לו, אתה כן פיצויים, אבל 5 שנים הוא לא טבע ממך. פה יש מקום חזק לבוא ולהגיד, תשמע, איך אומרים, יא חביבי, על סמך מה אני בכלל נותן לך פיצויים? על סמך החוק שמחייב אותי, על סמך המנהג. אבל אם עבר 5 שנים ואתה לא טבעת, אז מה יש לך לדרוש את זה ממני? הרי החוק לא מחייב אותי לתת לך עכשיו. וכל זה שאני נותן זה רק בגלל החוק, ושהחוק הזה יצר מנהג. אז לכן עכשיו שעבר זמן, אני לא צריך לתת לך. וזה הגיוני, זה לגיטימי.
אבל ישנם כמה מדיינים פה בדור שלנו שהם טוענים סברה חדשה. ואני רוצה לשמוע במיוחד את חוות דעתכם, אז תקשיבו טוב, קצת לקמת את המצח. חוות דעתכם בנושא הזה. הם טוענים דבר כזה. אדם שעובד אצל מעביד לפי חוק המדינה, והוא רואה שעבר חודש ראשון והמעביד לא שילם לו פנסיה, לא בתלוש, לא מופיע שהוא יפריש לו פנסיה. עובר חודש, והוא שתק. עובר חודש שני, שלישי, רביעי, חמישי, גמרנו. עכשיו הם הסתכסכו על איזשהו דבר, ועכשיו הם עושים מה שנקרא פיתורים. או בא עובד ואומר למעביד, ומה עם הפנסיה שלא שילמת לי עד עכשיו? אז באים אותם דיינים של הדור שלנו, חלק, לא, זה מיעוט, שהם אומרים, החודש הראשון שהוא לא שילם לו פנסיה הוא צריך לשלם. למה? משום שהעובד תמיד יכול להגיד, אני לא ידעתי שאתה לא משלם לי, חשבתי שתשלם, לא ראיתי עדיין את התלוש. אבל מאחרי שראית פעם אחת שהוא לא משלם לך פנסיה, אתה לא יכול לדרוש את זה יותר. ואם עבר, אתה לא יכול לדרוש את זה, כאילו, ואם עבר 5 שנים אחר כך, עבר 5 שנים, ויש חוק התיישנות, אז גמרנו, אתה לא יכול, גמרנו. אבל אתה לא יכול לדרוש גם את, הם נותנים, הדוגמה שהם דיברו עליה, הם דיברו שכאילו השנה הראשונה הייתה בתוך חוק ההתיישנות. אבל הוא עבד גם אחרי, והשנים שאחרי הם לא בחוק ההתיישנות. אז הבית משפט אומר לו, שנה ראשונה לא תקבל כי זה חוק התיישנות, אבל השנים שאחרי זה כן תקבל. באים אותם דיינים ואומרים לו, לא, גם על השנים שאחרי זה הוא לא יקבל. למה? כי הוא שתק. ואני רוצה לשמוע את חוות דעתכם, אתם אנשי חדרה. מה אתם אומרים? אתם אמרתם מאוד טוב. ומשתי הסיבות האלה קשה לי מאוד לקבל את הסברה הזאת של הדיינים, אני מדבר אפילו לפי השיטה שלהם. א', יש אנשים שלא מסתכלים האם מפרש להם או מה לא מפרש להם, רק אחרי שמפטרים אותם הם מתחילים לנבור בזה. זה א', ב', כן. ב', בהרבה מוסדות, ברגע שאתה תתחיל לפתוח את הפה, יעיפו אותך, יסרגו לך איפה הדלת נמצאת. אתה לא רוצה לריב, אבל עכשיו שמגיע הזמן של פיתורים ואין לך מה להפסיד, אז אתה פותח את כל הדברים שלא פתחת עד היום. אבל קשה מאוד להגיד שאנשים מחלו את זה. קשה מאוד ללמוד מהשתיקה הזאת, לכן אני חושב שהדעה הזאת היא דעה דחויה. אף על פי שיש בתי דין שככה פוסקים, אבל זה בטח לא דבר שהוא נכון לנהוג כמותו לכתחילה. ואני עובר עכשיו למתווך ושדכן, שנייה. אדם עשה שידוך, שידוך זה, שדכן זה מתווך. יש מתווך דירות, יש מתווך אנשים. ויש לו זכות לקבל כסף. וגם אם אתה חשבת שהוא חבר והוא עשה לך בחינם, עדיין הוא יכול לבקש כסף. אבל אומר היעבץ, ואם הוא לא ביקש מיד, יש חוק התיישנות. נראה לי לומר בדברי היעבץ שהוא אומר את זה דווקא בתיווך ושידוך באותם המקומות שהיו כאלה שהיו עושים את זה לשם שמיים. אז אני מותר לי לחשוב שזה היה לשם שמיים מה שעשית. כמו שאדם פדה שבועים. אז אנחנו אומרים שאם הוא לא טבע מיד אפשר להגיד שהוא עשה לשם שמיים. אבל במקומותינו שאנשים עושים את זה ועושים את זה בשביל כסף, אז הוא יוכל לתבוע את זה, לא יהיה לו מבועת. זה לא דבר שאתה יכול לבוא ולהגיד, לא, זה רק לזמן. וזה לא דבר שאתה יכול, כמו שאומרים, להוריד לבן. אז בוא נעשה סיכום בנוגע לחוק התיישנות. חוק התיישנות הראשון בעולם זה שנת השמיטה. אבל שם זה שאתה צריך, אתה צריך למחול על הזה שלך. זה לא שמוכלים לך את זה לבד, אלא אתה צריך למחול. חוק התיישנות של המדינה זה אחרי 5 שנים אי אפשר לתבוע. לזה אין מקום בהלכה. יש דוגמאות לחוקי התיישנות בהלכה, דוגמאות שונות, אבל אף אחד מהם לא בסגנון הזה, שהסגנון הזה הוא קרוב לגזל. אבל ברגע שהוא הפך להיות מנהג, אז צריכים לכבד אותו. מנהג המדינה, מקבלים אותו. במה אנחנו מקבלים אותו? אנחנו מקבלים אותו רק באותם דברים, נסכם חברים, זה מאוד חשוב, אנחנו מקבלים אותו רק באותם דברים שהמדינה חייבה אותי לשלם. אבל אם למשל אתה הלווית לחבר שלך הלוואה פרטית
הבאת לו 1,000 שקל וחמש שנים הוא לא טבע, ויש הוכחות מתי זה היה, והוא לוקח אותך לבית משפט, ובית משפט אומר שהוא לא צריך לשלם, אז הוא גזלן. למה? כי זה לא חוק המדינה, מה זה פה? אני לא הלכת, אני הבאתי, רוצה לקבל את הכסף שלי חזרה, חמש שנים לא יעשו מזה עכשיו התיישנות. ואם מדובר על... על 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 דברים ש, ש, של עובד ומעביד שבהתחלה העובד לא תבע ואחר כך עבר התיישנות על חלק מהשנים וחלק מהשנים לא והוא רוצה לתבוע על שאר השנים שחוק המדינה מתיר לו, אנחנו לא נקבל את הסברה שאומרת שהוא לא יכול בגלל שהוא לא תבע בהתחלה, כי אנחנו נגיד שכנראה הוא טעה. בנוגע לשידוך, אם יש מקום לתלות באמת שהוא עשה את זה לשם שמיים וגם עבר זמן, אז יש לו על מה לסמוך שיש חוק התיישנות, אבל במקום שעושים את זה לשם כסף וידוע שהבן אדם הזה לוקח הזה כסף, אז אין חוק התיישנות. זה עד כאן. נושא חם, האם יש אפשרות להתפלל שחרית אחרי חצות היום? נושא חם. זה נושא קר, אתה אומר, משום שמישהו מתפלל אז זה כבר תפילה קרה. טוב. יש פרישה. אחד מהמפרשים על הטור שכותב שאדם שאיחר את התפילה שלו אפילו במזיד אחרי חצות היום הוא מתפלל, שיתפלל אומר הפרישה, אבל אין לו שכר תפילה בזמנה, אבל יש לו שכר בלשונו תפילה דרחמי, כאילו שכר תפילה של תפילת רחמים, שהוא דחק ונכנס, זה כאילו שזה תפילה בזמנה, לא, אין לו תפילה בזמנה, אבל והפרישה מחדש חידוש עצום באותו קטע, שהאדם שלא התפלל שחרית באונס והוא מתפלל מנחה פעמיים, אז שידע לו שהתשלומים שהוא עשה זה כאילו שהוא התפלל תפילה בזמנה. זה חידוש גדול. למה? משום שהוא התפלל בזמן של תפילה אחרת, והוא היה אנוס, והוא יכול להשלים את התפילה, אז זה כאילו שהוא התפלל בזמנה, זה חידוש של הפרישה, וכמו הוא פסק גם כן בשאלות ותשובות זבחי צדק. שמראש פעמיים? אני אמרתי שני דברים, אז תקשיבו בבקשה. אמרתי דבר ראשון, שתי הלכות שמופיעות באותו פרישה. דבר ראשון, אדם שהתפלל אחרי חצות אפילו במזיד, הוא אומר מותר לו להתפלל, אבל זה לא תפילה בזמנה, אלא תפילה דרחמים. הלכה שנייה, אדם שלא התפלל באונס שחרית והוא מתפלל מנחה פעמיים, אז השלמה שלו זה נחשב כאילו הוא התפלל בזמנה. וככה פוסק הזבחי צדק, וככה הוא לומד בבית יוסף הזבחי צדק, לומד בדברי הראש, ויש כאלה שלמדו ככה בדברי הרשב"ו, זה חידוש, שנייה, נו. אדמור הזקן בסימן פיתת כותב שתפילת תשלומים אין לה כמו תפילה בזמנה, זאת אומרת, הוא לא מקבל את החידוש השני של הפרישה. אז אדם שהתפלל מנחה, אומר אדמור הזקן, בגלל שהוא נאנס ולא התפלל שחרית, אז הבן אדם הזה, זה לא נחשב לו כאילו הוא התפלל שחרית בזמנה. זה לא. בלשונו של אדמור הזה, כן? לפי שגם בתשלומים שבמנחה אין לו שכר תפילה בזמנה. פשוט הפוך מהפרישה. חשוב לי להזכיר את זה. וזה חשוב לי להזכיר את זה מפני שהיה מישהו שרצה ללמוד מהפרישה הזה, שזה שהרבה מהחסידים נהגו, חלק מהחסידים נהגו להתפלל אחרי חצות, זה אסמך הפרישה הזה. יש איגרת קודש מהרבי, שהרבי מדבר על בריך שמי שאומרים בשעה שפותחים את ארון, מה קורה כשאתה נמצא בתוך פסוקה דזמרה. פסוקה דזמרה זה שאתה מזמר ושבח לקדוש ברוך הוא. ועכשיו הציבור אוחז בבריך שמי של פתיחת ההיכל. מה עוד אתה רוצה להגיד את הבריך שמי? האם בפסוק הדזירים אתה יכול להגיד אותו או לא? יש פוסקים שאומרים שאפשר, יש פוסקים שאומרים שאי אפשר, ואני מצטמש בלשונו של הרבה. פשיטה. כיוון דאדמור הזקן לא הביאו בשום מקום, דאין לנו חסידי חב"ד לעשות כן. הרבה כאילו מניח כאן כלל. הוא מדבר על הבריך שמי אמנם, אבל הוא מניח כאן כלל. שכאשר יש לנו דין
כאשר יש לנו דין של פוסקים מסוימים, והאדמו"ר הזקן לא הביא אותם אף פעם, אז הוא יכל להביא והוא לא הביא, אז הוא לא סובר כמוהם. ברור שהאדמו"ר הזקן ראה את הפרישה, והראיה שהוא חולק עליו בהמשך הדברים. הוא הרי לא מסכים שאדם שמתפלל מנחה של תשלומים זה כאילו שהוא התפלל שחרית בזמנה, ועל זה הוא חולק, על זה הוא לא מסכים. ואת הדברים הראשונים שאמר הפרישה, שאתה יכול להתפלל גם אחרי חצות, אלא של מה? זה לא יהיה תפילה בזמנה, אבל זה תפילה דרחמים, את זה הוא לא הביא. ועד רבה הוא הביא שעד מתי אפשר להתפלל? עד חצות. אדם יכול לקרוא ברכות קריאת שמע, אומר אדמו"ר הזקן בסימן נ"ח, בסעיף י', ברכות קריאת שמע וקריאת שמע, הוא מביא דעה אחת שהיא לא עיקר, הוא מדגיש שהיא לא עיקר, אבל הוא אומר שאפשר לעשות את זה. וקצת השולחן לומד מזה, לפי הצמח צדק, שגם 18 הוא יוכל לעשות עד חצות. זה לא תפילה בזמנה, אבל הוא יכול לעשות את זה עד חצות, ועל זה מסתמכים אלה שמתפללים עד חצות. אבל שגם אחרי חצות אפשר להתפלל ואפשר להגיד 18 של שחרית אחרי חצות, זה הפרישה אמר, אבל האדמו"ר הזקן לא הביא את זה. מה אומר הרבה? מעניין מאוד. שנייה אחת, אני מיד שומע אותך. מה אומר הרבי? באגרות קודש חלק ג' עמוד קמ"ז, הוא מדבר על בן אדם שכתב לו שמכיוון שהוא משמש כבעל כהר וזה, אז הוא לא יכול, זה יוצא לו שהוא מתחיל את התפילה מאוחר. אז הרב כותב לו, זה שאם אתה עשית את הברוך שאמר לפני חצות, ולא רק זה, אלא גם עשית הכנות לתפילה לפני חצות, אז זה בסדר שאתה ממשיך הלאה. בלשונו של הרב, שבדרך ממעלה מגיעים לברוך שאמר בחצות, ברוך שאמר, התחלת את התפילה קודם, ברוך שאמר בחצות, ואז על כל פנים עסקו בעניין התפילה והכנתה לזה מקודם. אז מה אומר הרבי? הוא דורש שלפחות הכנה לתפילה ועד ברוך שאמר יהיה לפני חצות. מה המקור ההלכתי לזה? זה איגרת, אבל מה המקור ההלכתי לזה? לכאורה יש הרב היי גאון, שזה מודפס בשאלות ותשובות דברי הגאונים. ספר האשכול מביא גם את זה להלכה, וגם ארוחות חיים מביא את זה להלכה, שאם בן אדם הוא מתפלל בדבקות, הוא התחיל להתפלל 18, אבל אצלו 18 זה לא 5 דקות ולא 10 דקות, זה 4 שעות נגיד. והאדם הזה התחיל להתפלל 18 לפני חצות וסיים אחרי חצות. האדם הזה התחיל להתפלל מנחה לפני צאת הכוכבים, והוא סיים מנחה עמוק בתוך הלילה. אז כותב רבי גאון, כותב ספר האשכול, כותב ארוחות חיים, הוא יצא ידי חובה, למה הוא התחיל קודם. עכשיו, מה הפשט הוא התחיל קודם? זה לא מספיק שיגיד את המילה ברוך, או השם שפתי תפתח וכולו. זה צריך שהוא יכול להתחיל וגם לסיים את התפילה קודם. ואז אני אומר שמכיוון שהוא יכל לסיים, רק הוא בחר להאריך ולעיין ולהידבק בתפילה הרבה זמן, נצא ידי חובה. אותו דבר הזכרתי פה שלמדו מזה הפוסקים, ופסק את זה אפילו הרב עובדיה יוסף, ביביע עומר, בעניין של קריאת מגילה. אדם שהתחיל לקרוא מגילה לפני פורים, בית פורים, לפני צאת פורים, והוא קרא אותה, איך אומרים, באריכות ובהתאמה מרובה. הוא היה יכול לסיים לפני צאת הכוכבים, לפני שקיעה, אבל הוא סיים רק אחרי. הוא יצא ידי חובה, כיוון שהוא התחיל ויכל לסיים קודם. זה מובנה על הראשונים האלה. נראה לי שהמכתב הזה של הרבי, שהוא אומר, תעשה את ההכנות לפני חצות, וגם את התפילה תתחיל לפני חצות, ואז אם המשכת אחרי, זה מכיוון שהרבי לומד שההכנה לתפילה היא כמו תפילה. אז אם ההכנה לתפילה היא כמו תפילה, אז התחלתי לפני חצות וגם יכלתי לסיים לפני חצות. אז למה זה הלך לי הרבה זמן? כי אני עושה הרבה הכנות. אז זה כבר חלק מהעניין, זה כבר קדוש, זה כבר... זה מה שהרבי שלנו מתיר.
זאת אומרת, הרבי מדבר על לא רק הכנות לתפילה, אלא הוא מבקש יותר מזה. ואני חושב למה? כי הוא רצה שזה לא יהיה רק הכנות, אלא שהתפילה בעצמה תתחיל. גם הכנות לפני, וגם שהתפילה עצמה תתחיל קודם. ברגע שיש לך גם הכנות וגם תפילה, וזה היה לפני חצות, ויכלת לסיים, זה בסדר. אומר קצות השולחן, שכשאנחנו מדברים לסיים, אם אתה נמצא במניין, זה לא לסיים, יכלת לסיים, זה צריך להיות שגם, למשל, בוא נאמר, מנחה. התחלתי מנחה לפני, גמרנו מנחה של לחש, צאת הכוכבים. אנחנו יכולים לעשות חזרת השעץ? הוא אומר, לא. כשאומרים לך שיכלת לסיים, זה הפירוש שתסיים גם את החזרת השעץ לפני הזמן. לא רק את התפילת לחש שלך. אז מסקנת הדברים, ואני אתן זמן לשאלות, מסקנת הדברים היא כזו. יש כאלה שרצו לתלות את עצמם על הפרישה ולהגיד שבשביל זה אפשר להתפלל אחרי חצות, תפילת דרחמי, לא נראה שהאדמור הזקן לא הביא את זה, לפי הכלל שהרב מלמד אותנו, זה לא. יש כאלה שרוצים להגיד שזה יהיה מותר ברגע שיש לך את ההכנות לפני, אבל הרב אומר לא מספיק הכנות, אתה צריך גם שתהיה תפילה, את ברור שאמר, וכנראה, הרב לא אומר את זה, אבל כנראה זה מיוסד על הראשונים שאומרים שכשהתחלת כבר את ה-18, התחלת כבר את הזה, ויכלת לסיים, אז זה כבר נכלל בתוך העניין קודם. אפשר לצאת איתנו לשנים? איפה? אני אגיד לך את המקור. בתשובות הגאונים מופיע הרבי גאון, תשובות הגאונים סימן נון א', והספר האשכול וזה בדף נון וב, אורחות חיים ותשמץ, זה בחידושים שלהם לברכות בדף חף וב.